קרה לכם פעם שהייתם כל כך קרובים למישהו עד שלא ידעתם איפה הוא מתחיל ואיפה אתם נגמרים? כשזה קורה, כל דבר שאתה נתקל בו מזכיר לך את החצי השני שלך. מהדברים הכי גדולים כמו הירח והכוכבים, ועד הדברים הכי קטנים כמו העובדה שהוא אוהב את הריח של ידי הדלק. היי, מדבר יאיר. רציתי רק... ברגעים הקשים אני הופך להיות הוא. ללא עכבות, חי את הרגע, שולט במצב, נהנה. אי אפשר לגעת בי. זה מחזיק כמה שעות ואז זה יורד בבת אחת. לא ראית בשבת, זאת פעם אחרונה וזהו. תראה כבר כמה קופות יש שם, בסוף לא יישאר לך מקום על השולחן. אלו, הצדקה הזו לא רק בשבילי, זה גם בשבילך, אתה יודע את זה. אני לא יודע מה יש לי. אני רק חושב עליה, אני מרגיש מה זה, כולי אש בוערת. למה אלוהים מעניש אותי? למה? אני מרגיש ריקנות כזאת, כי כאילו כל מה שחוויתי עכשיו הוא חלק מהמציאות נפרדת. זה בדרך כלל הרגעים שבא לי להפסיק הכל. ואז טוב שמישהו עובר פה. מזכיר לי שעדיין יש לי תקווה. שאולי לסיפור שלי בכל זאת יש משמעות בתוך כל הבלגן הזה. ראית את הבן זונה הזה? נשבע לך פעם אחרונה שהוא עושה לי את זה. פעם הבאה ניתן לו בסבזיין, שנה או לזן, ואז נראה. מה הוא יגיד לי, אשתו, נו, נתנה לי בסבזיין? איך אני אהיה? אתה תהיה אישה נהדרת. ואתה תהיה הגבר שלי. אני זוכרת את זה מהיום שהוצאת אותי מהידיים של אבא שלי. זוכר? זוכר, אפשר לשכוח. שבועיים הייתי אצלך בהתאוששות. אמרו לי לבוא אליך בלילה, כי ביום הוא חצי עיוור. אולי כבר לא. תישאר. אל תיסע אליו. שגרה מוציאה אותי מדעתי. כל הזמן אני חוזר לאותה נקודה. לאותו הרגע בו החלטת שהנסיעה שלך זה הדבר הנכון בשביל שנינו. מיד אחרי שהרגשתי שקיבלת את כל מה שהיה לי לתת. בואי כבר, כמה את רוצה? מספיק עם המשחקים, אה? כמה את רוצה? 500? 700? בואי. מה אני רוצה אלפייה. אלפייה? אלפייה זה הרבה. הלשון שלי מקרה כל סנטימטר כאן. אז אלף זה הרבה? תוציא את היד שלך, תקבלי, הנה, קחי. אין לי למה לצפות יותר. מעשיים נשארו רק הזיכרונות. אני נוסע אליך למרות שאני יודע שזה יהרוג את כל הזיכרונות הטובים. אני יודע שאתה לא מחכה לי כבר.